השנה הייתה סוף 1938, כמה חודשים לפני מלחמת העולם. הוריי היו פליטים בשוויץ, ואני הייתי בבטן של אמא שלי בחודש התשיעי. אמא שלי דיברה עם אבא שלי ושאלה אותו, תגיד לי, מה אנחנו עושים? אם היא תיוולד בשוויץ, לא היו לה שום זכויות, אנחנו פליטים. אז בא להם רעיון יצירתי. אמא שלי טיסה לדוד שלי, נפתלי, לפריז. היא תלד אותי בפריז, וכשאני אהיה בת 18, אני אוכל להיות צרפתיה. החליטו וביקשו ויזה, וקיבלו ויזה אך ורק לשבועיים. אמי נסעה לפריז, התקבלה על ידי הדוד שלי, שהתה אצלו, ושהתה ושהתה ושהתה, ואני לא יצאתי לעולם. ושבועיים כמעט עברו, עם פחד וחששות גדולות. אמי נכנסה סוף כל סוף לבית החולים וילדה אותי. ואז הדוד שלי נפתלי, שמות האק לי, צלצל לבית החולים ושאל, מה נולד? אז אמרו לו, מי אתה? הוא אמר, אני הדוד. אז הם אמרו, לא, אנחנו לדוד לא אומרים שום דבר, רק לאבא. הדוד שלי היה מאוד יצירתי. הוא צלצל שוב, אבל הפעם הוא אמר שהשיחה היא שיחת גוביינה משוויץ. ושאל שוב, מה נולד? אמרו לו, אדון לרמן, נולדה לך בת. יופי. ואז גם אבא שלי צלצל משוויץ. הוא שאל את אותה שאלה, מה נולד לי? אמרו לו, בת. ונכנסו לאמא שלי, שהייתה לגמרי מבולבלת עדיין מהלידה, ואמרו לה, תגידי, כמה עבוד יש לילדה הזאת? הסיבה שגם הדוד שלי וגם אבא שלי התקשרו אחד אחרי השני הייתה העובדה שהוויזה של אמא שלי פגה, והם מאוד מאוד דאגו איך אמי וגם אני נחזור בלי ויזה לשוויץ, ועוד כמה חודשים רק לפני מלחמת העולם. הדוד שלי ליווה את אמי לתחנת הרכבת, והם שוחחו ביניהם והתייצרו מה, איך אמי תבוא עכשיו את הגבול. ואז לאמי, שהייתה מאוד יצירתית, ברעיון, היא תשתדל שהיא תצטרך להעניק אותי בדיוק כשהיא תגיע לגבול השוויצרי. הדוד שלי לא בדיוק נרגע מזה, הוא בירך אותה, והיא עלתה לרכבת, ישבה בתוך תא שהיה מלא מלא גברים, והרכבת התחילה לנסוע, ואני הייתי ממש תינוקת ממושמעת, כי נזכרתי לבכות בדיוק כשהרכבת נעצרה בגבול השוויצרי. אמי חלצה שד, התחילה להניק אותי, וכל הגברים השוויצרים לא רצו להפריע ויצאו החוצה. ועכשיו היא חיכתה שיגיעו השוטרים השוויצרים. היא הקשיבה ולאט לאט היא שומעת צעדים מתקרבים ואיזה פנים שמסתכלים דרך הזכוכית. הלב שלה דפק, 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 ואני המשכתי לנהוג כאילו שום דבר לא קרה. ואז השוטר פתח טיפטיפונת את הדלת, הסתכל פנימה, ראה אישה מניקה, והיות והשוויצרים מאוד פוריטניים, סגר את הדלת והמשיך הלאה. אמי נשמה לרווחה. ורק כשהרכבת
התחילה לנסוע, יכלה להירגע ולהודות שהפעם שתינו ניצלנו ושאבא שלי יוכל לקבל אותנו בזרועות פתוחות.